צהריים טובים לכולם. אני חושב שאנחנו נתחיל, ואם יצטרפו עוד כמה משתתפים, אז הם נשמח שיצטרפו בהמשך. שמי נמרוד הגלילי, אני מנהל תחום בלשכת המסחר, מנהל את תחום רשתות המזון, רשתות נון פוד, אם זה אופנה, דו איט יורסלף ואחרות. קודם כל אני אשמח, המפגש הוא אמנם בזום, כדי שאפשר יהיה גם לנהל סוג של דיאלוג בסוף אחרי הדברים של גיל, ומכבד אותנו כמובן עורך דין גיל נדל, שתף אני אציג אותו, אז אבל במהלך המפגש אני אשמח שתשימו את עצמכם במיוט על מנת שלא להפריע למהלך הצגת הדברים. אנחנו מדברים על מפגש שיעסוק באחריות המשווק, על עמידת המוצרים שהוא משווק בדרישות תקנים רשמיים, על פי חוק התקנים, וכמי שאמר מכבד אותנו, עורך דין גיל נדל, ראש תחום דיני יבוא, ייצוא וסחר בינלאומי, וסגן ראש מחלקת מיסים במשרד עורך דין זה גולדפרב זליגמן. וגיל יציג במפגש עצמו מה זה אומר אחריות המשווק לפי חוק התקנים, מה התחדש היום כתוצאה מהודעת הממונה על התקינה, אילו מקרים צפוי הממונה להטיל עיצומים, מה המשווק צריך לעשות כדי לוודא שהוא עומד בחוק ועוד דברים. גיל, הבמה שלך. תודה. תודה רבה, צהריים טובים לכולם. אני אשתף את המצגת שלי. אוקיי. אז בואו נתחיל. אז שמי גיל נדל, אני עורך דין, שותף במשרד עורכי דין גולדפרב זליגמן, ראש תחום יבוא וייצוא, ומטבע הטיפול בענייני יבוא רגולציה, יש לי גם טיפול רב מאוד וניסיון בנושא של עיצומים, של חוק התקנים ועיצומים כספיים. אני רוצה להציג את הדברים מתוך זווית ראייה של חוק, של העיצומים הכספיים, אבל אתם תראו שדרך העיצומים הכספיים, אנחנו ניגע באותם נושאים שנמרוד דיבר עליהם. פשוט המעגל יתחיל בעיצומים הכספיים, ובואו נצא מיד לדרך. אז הנה בעצם משהו שהממונה על התקינה במשרד הכלכלה פרסם ב-1 ביוני 2021, ובואו נקריא, הודעה לציבור, תחילת הפעלת אמצעי אכיפה מנהליים עיצומים כספיים, הממונה על התקינה במשרד הכלכלה והתעשייה מר איגור דוסקולביץ' מודיע לציבור כי ב-1 ביולי 2021, יחל להפעיל את סמכויותיו להמצאת התראות מנהליות והטלת עיצומים כספיים על עוסקים שיפרו את חוק התקנים, פקודה ופקודת היבוא ויצוא. התראות מנהליות, עיצום כספי, הם כלי אכיפה מנהלי לצורך הגברת יעילות הפיקוח והאכיפה על עוסקים המפרים את ההוראות לעניין עמידה בדרישות התקנים הרשמיים, ובעיקר במטרה לשמור על שלמו, בריאותו ובטיחותו של הציבור. באתר האינטרנט של משרד הכלכלה והתעשייה ניתן למצוא מידע נוסף לגבי האכיפה המנהלית, ובעצם רוב החומר שאני מספר לכם היום, לקוח מאתר האינטרנט של הממונה על התקינה. אין פה דברים נסתרים, הכל זמין וקיים. מה זה בעצם אותו עיצום כספי? אז קודם כל אתם מבינים, סליחה, מהשקף הקודם, שאנחנו מדברים על משהו חדש, כי הוא התחילו באכיפה ב-1 ביולי 2021, למען האמת עוד לא ראיתי, לא פנה אלינו לקוח, בנושא של עיצום כספי, אז אין לי עוד ניסיון להגיד לכם האם כבר הם התחילו או לא התחילו, האם אולי הם נתנו תקופת מעבר מסוימת, לא יודע, אבל עקרונית הם הודיעו שמה-1-7 הם מתחילים. אז מהו אותו עיצום כספי? קודם כל עיצום כספי זה כלי אכיפה משמעותי, שנוסף על סמכותו של הממונה לביצוע ביקורת, על ביצוע חוק, הוראות חוק התקינה. כלומר, זה כלי אכיפה נוסף, וכשמו כן הוא, זה כסף, זה כסף. והוא יעיל כי זה כסף, הוא מהיר, אתם תראו בהמשך את הפרוצדורה, זה די קל להטיל את העיצום הכספי, זה לא דורש הגשת כתב אישום, זה לא דורש מהממונה ללכת לבית המשפט, אלא זה הליך מנהלי, שימוע מאוד קצר יחסית, ומיד הוא יכול לקבוע את העיצום הכספי.
אז זה הוא מאוד יעיל, וזה מרתיע, כי זה כסף, עוד מעט נראה את הסכומים, מדובר בעשרות אלפי שקלים, אז זה בהחלט, זה לא כסף קטן, זה כבר כסף משמעותי, ולכן זה מייצר הרתעה. והטלת העיצום הכספי היא לא סנקציה פלילית, והיא לא מלווה בקלון חברתי, ואינה גוררת אחרי הרישום פלילי. ככה שאני חושב שגם האצבע על ההדק תהיה קלה יותר, כי זה לא יוצר, זה יוצר רק נזק כספי. זה לא יוצר איזה הרשעה או רישום פלילי או דברים כאלה, אלא רק כסף. אז כסף יותר קל להטיל מאשר כתב אישום. עוד משהו אחד שרק רציתי להפגיש אתכם איתו לפני שאנחנו מדברים על עיצומים הכספיים, זה הדבר הבא, זה נמצא באתר האינטרנט, ויש נוהל פיקוח וביקורת של מפקחים. הוא זמין, אתם רואים, יש פה את הקישור גם, אגב, המצגת כמובן אחרי זה נוכל להעביר אותה לעיונכם, אין שום בעיה, אז תוכלו לקבל את זה דרך נמרוד והצוות. אז יש ממש נוהל פיקוח וביקורת של מפקחים, שהם יכולים לבוא למקומות, לבתי עסק, בין אם זה יבואנים, בין אם זה רשתות, יכולים לבוא בפיקוח גלוי, בפיקוח סמוי, אם הם רוצים ליטול מוצר, אז הם צריכים להזדהות, יכולים לעשות ביקורת, וזה מה שהם עושים, כדי באמת לוודא שגופים שונים עומדים בהוראות חוק התקנים. יפה. עכשיו בואו נצלול ממש לתוך הדברים, לעיצום הכספי, ושוב אני אומר, סביב זה נראה את הנורמות שחלות על משווקים. אני מדגיש ואומר, אני מדבר כרגע אל כולנו, בתור משווקים, לא כתור יבואנים. יכול להיות שחלקכם, רובכם, הם גם יבואנים. אני כרגע לא מדבר אליכם כתור יבואנים, כי זה שווה מפגש נפרד, וכבר עשינו אותו לפני חודשיים פה בלשכה, ואם יהיה צורך נשמח לעשות עוד מפגש. כרגע אני מדבר אל הציבור שלנו פה, כתור משווקים בלבד. ונראה מה, איפה זה תופס אתכם כתור משווקים. אז בואו נדבר על העיצום הכספי. קודם כל, אז מה בעצם, הנה האג'נדה שלנו של היום, נדבר על גובה העיצום הכספי, נדבר על העילות להטלת עיצום כספי, נדבר על הסייג שקיים למשווקים, לכם, נדבר על הפחתות של העיצום הכספי, נדבר על מהי הפרה נמשכת ומהי הפרה חוזרת, נדבר על לוחות הזמנים להטלת עיצום כספי, נדבר על פרסום העיצום הכספי, ופה יפגוש אותנו גם נושא התובנות הייצוגיות, נדבר על עיצום כספי מול הליך פלילי, ונדבר על התראה מנהלית שהיא תחליף לעיצום כספי. כל זה דבר שגם ציבור המשווקים חייב להכיר אותו, חייב להבין מהו, כי הוא צפוי לפגוש אותו וצריך לדעת איך להתמודד איתו. אז מהו גובה העיצום הכספי? גובה העיצום הכספי יש לנו בעצם שני מדרגים, מדרג אחד זה 25,000 שקלים. גיל, אלן, גיל שומע? כן. אתה לא רוצה להתחיל רגע בבסיס, במה צריך המשפט לעשות? לא, תן לי, זה מובנה בתוך העיצומים. אז מדרג א', של העיצומים הכספיים זה 25,000 שקלים, אם העוסק אינו תאגיד זה 10,000 שקלים, אני יוצא כל תנחה שהרוב המוחלט של הנוכחים פה מייצגים תאגידים, אז המדרג הזה הוא 25,000 שקלים להפרה, והמדרג השני, הנמוך יותר, הוא מדרג של 15,000 שקלים להפרה, ובואו נראה. אז ככה, בואו נתחיל בעיצום הכספי הראשון, בואו נקרא אותו קודם כל, ואחרי זה יש לגביו גם סייג שאל תדאגו, לא נשכח אותו כי הוא יופיע. אז קודם כל עיצום כספי מוטל על מי שייצר, מחר, ייבא או ייצא מצרך שלא עומד בדרישות התקן הרשמי החל עליו. זה הבסיס. זה חל גם על יבואן, זה חל גם על יצרן וזה חל גם על משווק, על מי שמחר. כלומר עקרונית זה חל גם עליכם. האם אתם מכרתם מוצר שלא עומד בדרישות התקן הרשמי, אתם צפויים לעיצום כספי במדרג הגבוה של 25,000 שקלים. תגידו ותבואו, בטוח, אבל מה הממונה רוצה מכם? הרי לא אתם ייבאתם את המוצר, לא אתם ייצרתם את המוצר, אתם מכרתם את המוצר כמו שהוא, אז זה בעצם האחריות של מי שמכר לכם, ולא האחריות שלכם, תחזיקו נשימה, נגיע לזה, יש לזה מענה מסוים, נגיע.
זה עיצום כספי אחד שחשוב להכיר אותו, שהוא נקרא לזה העוגן, הוא השורש, הוא לב ליבו, מחירת מוצר שלא עומד בדרישות התקן. למעט סימון, סימון עוד מעט נראה, זה קצת שונה, כלומר יש לזה גם עיצום כספי, אבל מוצר, מוצר אלקטרוניקה נגיד, שלא עומד בדרישות התקן, הציוד שם, הוא פולט קרינה אלקטרומגנטית יותר מה שצריך, אין שם, יש סכנת התחשמלות, הכבל לא מספיק ארוך, השקע לא, התקע לא מספיק טוב, כל מיני דברים שהוא לא עומד בדרישות התקן, אז פה יש עיצום כספי אחד של מכירת מוצר שלא עומד בתקן. במדרג הגבוה יש עוד כמה עיצומים כספיים, ואני רוצה לספר לכם עליהם, כי הסייג שיהיה לא יחול עליהם, ואני אגיד את זה עוד כמה פעמים בהמשך שזה יהיה ברור. בואו נראה עוד עיצומים כספיים שאתם חייבים להיות מודעים עליהם, זה עדיין העיצומים הכספיים במדרג הגבוה. לא הודיע לממונה על פגיעה שנגרמה בשל מצרך בניגוד להוראות סעיף 9. מה אומר אותו סעיף? הנה, זה הסעיף, עוסק, זה חל גם על משווק, זה חל גם עליכם, יודיע בלא דיחוי לממונה, בהתקיים אחד או יותר מאלה, ואני מיד מגיע לסעיף ב' כי זה הרלוונטי לנו, נודע לעוסק על פגיעה שנגרמה או שעלולה להיגרם לשלומו, לבריאותו, לבטיחותו של אדם או לאיכות הסביבה בשל מצרך שחל עליו תקן רשמי, שהעוסק מחר, כלומר אם אתם יודעים על מסוכנות במוצר, שמעתם את זה דרך המוכר שלכם, שמעתם את זה דרך צד אחר, יש עליכם חובה להודיע לממונה על הדבר הזה. חובה, זה מופיע בחוק, בסעיף 9א2-1ב. אם אתם לא עושים, אז זאת החובה, זה מה שרז אמר, בוא תספר על החובה הנורמטיבית, אז הנה, זאת החובה, אם הפרתם את החובה, יש עיצום כספי של 25,000 שקלים. חל גם על משווקים. הלאה. עוד עיצום כספי במדרג הגבוה, לא הודיע, עוסק שלא הודיע או לא פרסם הודעה מטעמו לפי דרישת הממונה, כי מצרך או תהליך עבודה אינו מתאים לדרישות תקן רשמי שחל עליו, בניגוד להוראות סעיף 10. מה אומר סעיף 10? הנה הוא לפניכם. הממונה יהיה רשאי לעשות כל אחד מאלה. להורות לעוסק, להודיע או לפרסם, לכל אדם הנוגע בדבר, כי מצרך או תהליך עבודה אינו מתאים לדרישות תקן רשמי החל עליו, וכי המצרך או תהליך העבודה מסוכן לשלומו, לבריאותו, לבטיחותו של אדם או לאיכות הסביבה, או שקיימת הסתברות גבוהה למסוכנות, ההודעה תהיה באופן שהורי הממונה, הממונה לא יורה לעוסק להודיע או לפרסם, אלא לאחר שנתן לו הזדמנות סבירה לטעון טענותיו. כלומר, אתם רכשתם מוצר מיצרן או מיבואן, עשו נטילה אצלכם, ראו שהמוצר לא עומד בדרישות התקן, והממונה לתקינה פנה גם אליכם וגם אל היבואן, ואומר בוא עכשיו תפרסם הודעה שהמוצר הוא מסוכן, תעשה ריקול ודברים כאלה. פנה גם אליכם ופנה גם אל היבואן או אל היצרן, ואתם לא עשיתם את הריקל הזה, אז אתם צפויים לעיצום כספי, לא פרסמתם את ההודעה, סליחה, כן, לא נתתם את ההודעה, אתם צפויים לעיצום כספי של 25,000 שקלים. אז שוב, הנה הנורמה, שזה חובת מתן הודעה, פרסום של מוצר שלא עומד בדרישות התקן, שרכשו את זה אצלכם, אז זאת הנורמה שצריך לעשות את זה, ואם הפרתם את הנורמה, אתם צפויים לעיצום כספי של 25,000 שקלים. בואו נמשיך עם עוד עיצום כספי במדרג הגבוה, לא קיים את הוראות הממונה בדבר הפסקת ייצור מצרך, הפסקת מכירתו או הצגתו, איסוף מצרך או החזרתו, בניגוד להוראות סעיף 10ב' א', הנה הסעיף, הממונה רשאי להורות לעוסק, בהודעה בכתב, להפסיק לייצר מצרך ולהפסיק את מכירתו, את הצגתו לצורך מכירתו, עם מצא שאינו מתאים לדרישות תקן רשמי אחד על המצרך, וכן להורות על איסופו של המצרך למקום שקבע, החזרתו לעוסק שממנו קיבל את המצרך, והכל באופן שיורה ולאחר שנתן לעוסק הזדמנות סבירה בנסיבות העניין, לטעון את טענותיו. אז גם פה, מקודם הייתה הודעה, עכשיו זה הוראה של ריקול או הפסקת שיווק, שזאת החובה שהממונה יכול להטיל עליכם, במקרים המתאימים, של מוצר שלא עומד בתקן, לא עשיתם את זה, אז אתם צפויים לעיצום כספי של 25,000 שקלים, והעיצום הכספי האחרון במדרג הגבוה, זה לא קיים את הוראות הממונה בדבר השמדת מצרך. סעיף 10ב(ב), סבר הממונה כי קיים חשש לשלומו, לבריאותו, לבטיחותו של אדם או לאיכות הסביבה, או עלול להתקיים חשש כאמור בשל מצרך שאינו מתאים לדרישות תקן רשמי,
יהיה רשאי הממונה להורות לעוסק גם להשמיד את המצרך. יש מקרים שזאת תהיה גם השמדה, ואז שוב, זאת ההוראה, זאת הנורמה, לא עמדתם בנורמה, אתם צפויים לעיצום הכספי. אלו העיצומים הכספיים במדרג הגבוה. בואו נעבור לעיצומים הכספיים במדרג הנמוך, קצת יותר קצר. המדרג הנמוך הוא 15,000 שקלים לתאגיד, לעוסק זה 5,000, לתאגיד, לעוסק שאינו תאגיד 5,000 שקלים, לתאגיד 15,000 שקלים. אז הנה הנורמה, הנה העיצום, ייצר מחר ייבא או ייצא מצרך שלא עומד בדרישות בדבר סימון המצרך, המצרך בתקן רשמי החל עליו, כלומר פה זה רק עניין של סימון, והנה, סליחה, כן, סליחה, זאת בעצם הנורמה שהסימון צריך להיות לפי דרישת התקן, אז אם הפרת התקן היא לא בתקן עצמו של המוצר שלא עומד ביתר דרישות התקן, אלא רק הפרה של דרישת סימון, אז העיצום הכספי הוא במדרג הנמוך יותר, הוא במדרג של 15,000 שקלים לאירוע. הלאה, לא הודיע לממונה כי מצרך אינו עומד בדרישות תקן רשמי החל עליו. עיצום של 15,000 שקלים, מהי פה הנורמה? הנורמה פה, עוסק יודיע בלא דיחוי לממונה בהתקיים אחד מאלה. נודע לעוסק כי מצרך שייבא ייצר מחר, תחזק או ישתמש בו בתהליך עבודה, לא עומד בדרישות תקן הרשמי החל על המצרך, או שקיימת הסתברות גבוהה לאי עמידתו של המצרך כאמור בדרישות התקן. כלומר, צריך להבין, על פי חוק התקנים, זה לא שהעוסק צריך לחכות שהממונה יתפוס אותו. בעצם יש חובה אקטיבית של העוסק, שאם הוא נודע לו שהמוצר שלו לא עומד בדרישות התקן, בין אם הוא בדק את זה בעצמו, שמע את זה מהספק שלו, או בכל דרך אחרת, אם נודע לו שהמוצר לא עומד בתקן, שקיימת הסתברות גבוהה שהוא לא עומד בתקן, יש חובה אקטיבית לעשות, להודיע לממונה. ואי ביצוע החובה הזאת מטיל גם עיצום כספי. זאת חובה אקטיבית שקיימת בחוק, מתוך האינטרס הציבורי של מניעת סיכון. אז זאת נורמה שקיימת ויש לה עיצום כספי. הלאה. עכשיו כמה דברים של שמירת מסמכים, מאוד מאוד חשוב. מאוד חשוב, בטח ברשתות שיווק עם היקף מחירות גדול, עוסק שלא שמר תלונות שהתקבלו אצלו לגבי סיכונים שנגרמו או שעלולים להיגרם ממצרך שחל עליו תקן רשמי. בניגוד להוראות סעיף 9.23, מה אומר הסעיף? הנה הסעיף. עוסק ישמור תלונות שהתקבלו אצלו לגבי סיכונים שנגרמו או שעלולים להיגרם לשלומו, לבריאותו או לבטיחותו של אדם ממצרך שייבא, ייצר מחר, תחזק או ישתמש בו בתהליך העבודה, ובלבד שחל עליו תקן רשמי. עוסק ישמור רשומות של תלונות שהתקבלו כאמור, כל עוד המצרך האמור נמכר או מוצג למחירה בין על ידו ובין על ידי מישהו שיווק לו את המצרך, ולתקופה של 7 שנים לפחות מיום הפסקת מחירתו או הצגתו למחירה. כלומר, יש לכם מוצר שיש עליו תלונות על סיכונים, לא תקלות סתם באיכות המוצר, אלא דברים שקשורים שיוצרים סיכונים של שלומו, בריאותו או בטיחותו של אדם, לא תקלות איכות שאין להם קשר לעניין הזה של שלום, בריאות או בטיחות של אדם, אבל אם זה תלונות באמת כאלה, חוטים גלויים של חשמל, נגיד אני יכול לחשוב על זה, דברים שיכולים לייצר סכנת חנק או כל מיני דברים כאלה, במקרים כאלה אתם צריכים לשמור את התלונות, מה שקיבלתם בטלפון הירוק או בקו החם או בפניות לקוחות, במה שיש לכם, את התלונות האלה אתם צריכים לשמור, ואם אתם לא שומרים את התלונות, זאת קודם כל הנורמה, ואם אתם לא שומרים את התלונות, אז אתם חשופים לעיצום כספי. אני כבר אומר שהנורמות האלה, אני אומר את זה פה בקונטקסט רחב יותר, כל הנורמות האלה שאני מזכיר אותן הן גם נורמות פליליות, הן נורמות פליליות גם. היום אנחנו מדברים יותר על העיצומים הכספיים, כי זה מה שהתחדש לאחרונה, וזה גם כלי אכיפה הרבה יותר אפקטיבי, כמו שאמרנו מקודם, של כלי כספי. אבל בעיקרון הפרות הנורמות האלה זה גם עבירות פליליות, שאפשר להעמיד לדין את התאגיד, אפשר להעמיד לדין גם את נושא המשרה בתאגיד. רק שכפי שאתם תראו בהמשך, להגיש כתב אישום, הנטל הוא הרבה הרבה יותר כבד, מאשר הנטל של הטלת עיצום כספי. ולכן בוודאי במקרים שהם לא נקרא לזה עבריין סדרתי שכל הזמן עושה בעיות,
השיווי המשקל ילך לכיוון של הטלת עיצום כספי ולא הגשת כתבי אישום. אבל צריך להבין, הנורמות האלה הן גם נורמות פליליות, הן לא רק נורמות של נורמות כספיות. הלאה, יש לנו עוד נדמה לי עוד אחד, עוד נורמה אחת במדרג הנמוך של העיצומים הכספיים, לא תיעד או לא שמר את המידע הנדרש בניגוד להוראות סעיף 9א3. הסעיף הוא מאוד רחב, הבאתי לכם רק חלק, את החלק המרכזי שלו, והנה הסעיף, בעת העברה בין עוסקים של מצרך שהמפרט שלו נקבע בתקן רשמי, יעביר כל אחד מהעוסקים לעוסקים האחרים את פרטיו, ובכלל זה את שמו המלא, מה נזכור, מספר עוסק מורשה או מספר רישיון עסק שלו, וכן פרטים המאפשרים את זיהוי המצרך. העוסקים ישמרו לתקופה שלא תפחת משבע שנים את הפרטים האמורים, וכן את תעודת המשלוח של המצרך. אז אם אתם רשתות, ואתם רשת, ואתם קיבלתם כל הזמן, מקבלים סחורות מספקים, מיצרנים, ממשווקים, מיבואנים, אז לגבי מוצרים שעומדים בתקן, שהם חל עליהם תקן, אתם צריכים לשמור פרטים של הספקים, אתם פרטים מאפשרים לזיהוי המצרך. יש הוראות יותר מפורטות, אני לא רוצה כרגע להיכנס לתוך הניואנסים המדויקים של החוק, אם תרצו אולי נציג אחרי זה את הסעיף עצמו, אבל יש חובה לשמור את התיעוד הזה שאתם מקבלים מי שמכר לכם את זה. זה יכול להיות משווק אחר, זה יכול להיות יצרן, זה יכול להיות יבואן, את התעודת משלוח, את הפרטים המזהים של המוצרים, אתם צריכים לשמור אצלכם, ביחס שוב למוצרים שחל עליהם תקן רשמי. אם לא שמרתם, אז יש לכם פאול שמאפשר הטלת עיצום כספי של 15,000 שקלים. עכשיו, אני חוזר לשאלה ששאלתי אותה מקודם בשמכם, וברור שהיא שאלה שהיא מנקרת וחשובה מאוד, ואומרת דבר כזה. השאלה אומרת, אבל רגע, אני לא היבואן, אני לא היצרן, אני קניתי את המוצר מיבואן או מיצרן, אז מה אתה ממונה, ולא עשיתי שום שינוי במוצר, כלום, אני כמו שהוא, מכרתי את המעברר הזה, מכרתי את הקירה, את המנגל גז הזה, מה אתה רוצה ממני, ממונה על התקינה, לך למי שייצר את זה, לך למי שייבא את זה, מה אתה רוצה ממני כתור משווק? למה אתה בא ומטיל עליי עיצום כספי? ולכן באמת קבוע בחוק, וממונה על התקינה גם הוציא הוראת נועל שמיד אני אציג לכם אותה, יש באמת סייג למשווקים לגבי חלק מהעיצומים הכספיים. אז בואו נראה את הסייג הזה, נראה על מה מדובר. זה סעיף 16 לחוק, 16 ג' נדמה לי לחוק, הסעיף אומר דבר כזה, על אף האמור בסעיפים קטנים א1, כתבתי לכם, ייצר מחר הוא ייבא או ייצא מצרך שלא עומד בדרישות התקן, וב1, ייצר מחר ייבא או ייצא מצרך שלא עומד בדרישות בדבר סימון, כלומר שתי ההוראות המהותיות נקרא לזה, מכירת מוצר שלא עומד בדרישות התקן, הן בדרישות הסימון והן בדרישות המהותיות של התקן, אז זה מה שעשיתם, החזיק עוסק שאינו יצרן, יבואן או יצואן של המצרך שחל עליו תקן רשמי, באישור מאת היצרן, היבואן או היצואן כאמור לפי העניין, בדבר התאמת המצרך לדרישות התקן הרשמי, או אם סומן המצרך בתו תקן, עזוב את התו תקן כרגע, לא יטיל הממונה על העוסק עיצום כספי לפי הוראות אותם סעיפים קטנים. כלומר, זה סייג מאוד מאוד חשוב. שבא ואומר, אם אתם מכרתם מוצר שחל עליו תקן רשמי, והסתבר שהמוצר הזה לא עומד בדרישות התקן, אבל אתם מחזיקים באישור מאת היצרן או היבואן של המוצר, שאומר שהמוצר עומד בתקן, לא יוטל עליכם עיצום כספי. וזה סייג מאוד מאוד חשוב. סעיף של החוק אומר, הממונה יקבע בנוהל, הוראות בעניין המסמכים המעידים על קיום התנאים האמורים בפסקה 1, והנוהל יפורסם באתר האינטרנט של המשרד. אז בואו נראה את הנוהל, הנה הוא לפניכם, יש לכם פה לפניכם גם את הקישור לנוהל, וגם את ההוראות, זה ממש מה-26, הפרסום העדכני זה 26 במאי 2021, וכותב ככה הממונה על התקינה, להלן פירוט המסמכים המעידים על התאמת המצרך לדרישות התקן הרשמי או תו התקן. א',
תעודת בדיקה של מעבדה מאושרת, לרבות מכון התקנים הישראלי, המידע על התאמת המצרך לתקן הישראלי הרשמי שחל עליו שבתוקף. ב', אישור עמידה בדרישות הממונה כהגדרתו בפקודת היבוא והיצוא, עוד רגע אני אסביר. ג', אם המצרך סומן בתו תקן, אז היתר לסמנו בתוקף ממכון התקנים. ד', אם מדובר במצרך שמקורו בייצור מקומי, אישור מעבדה מאושרת, לרבות מכון התקנים הישראלי, כי המצרך עומד בדרישות תקן ישראלי רשמי שחל עליו. כלומר, אם אתם מחזיקים באחד המסמכים האלה, בעצם אתם מתגבים במובן הזה שלא יוטל עליכם עיצום כספי, אם יסתבר שהמוצר לא עומד בדרישות התקן. ולכן אתם, זה הייתי אומר, א' ב' הבסיסי ביותר לכל משווק. זה אחד מהם או כולם? לא, אחד מהם, זה לא, זה פשוט, יש פה חלופות, כי זה תלוי במקרה, האם זה יבואן, האם זה יצרן, האם אתם קונים מיבוא, האם זה מיצרן, אבל רגע, בואו נדבר רגע על העוגן. העוגן הזה הוא מאוד מאוד חשוב. אם הייתי צריך לבחור את השקף שעליו אני אדבר היום, שקף אחד, הייתי מדבר על השקף הזה. שהשקף הזה בעצם קובע לכם נורמה מאוד מאוד משמעותית למשווקים, לבוא ולהתגונן מפני עיצום כספי, במקרה שאתם תשווקו מוצר שלא עומד בדרישות התקן, כאשר אתם תתגברו במסמכים האלה. מה זה אותו סעיף ב', אישור עמידה בדרישות הממונה כהגדרתו בפקודת היבוא והיצוא? אני אפתח פה חלון, מי שמכם יבואן אז הוא יודע את זה, מי שלא יבואן אז אני אומר את זה ממש ממש בקצרה. היום במשטר התקינה של היום, שכבר עבר כמה רפורמות ו... הקלות, בעצם לא כל מוצר שמיובא צריך לעבור אישור של מעבדה מוסמכת, מעבדה מאושרת, מכון התקנים או מעבדה אחרת, ולקבל אישור תעודת בדיקה. יש מוצרים מקבוצה 2 ומקבוצה 3, כלומר מוצרים עם רמת סיכון לא גבוהה, אלא נקרא לזה בינונית או נמוכה, שמספיקה הצהרה של היצרן. הוא צריך להתגבות בכל מיני דברים אחרים, אבל מספיקה הצהרה של היצרן, שהיצרן עומד בדרישות התקן. סליחה, לא היצרן, הצהרה של היבואן, סליחה. היבואן מצהיר לפני הממונה על התקינה שהמוצר עומד בהוראות התקן הרשמי. בפועל מה הוא עושה? הוא מגיש את אותה הצהרה עם התחייבות, עם תפסים, באופן אלקטרוני לממונה על התקינה, והממונה על התקינה מקבל את זה, רואה שזה באמת קבוצה 3 נגיד לפי העניין, ואז הוא נותן לו אישור עמידה בדרישות הממונה. וזה מה שהוא מקבל. אין תעודת בדיקה. הוא לא מקבל, אלא לאותו יבואן אין תעודת בדיקה של מכון התקנים, או של מעבדה מאושרת אחרת ישראלית, יש לו אישור עמידה בדרישות הממונה. אז זה המסמך שאתם הם, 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 הם מקבלים אותו, והוא יכול, והוא נותן לכם, הוא עומד באותו סייג שמופיע כאן לגבי מוצר שהוא... הם לא עומד בהוראות התקן. עכשיו, על מה הסייג לא חל? בסדר? איפה הסייג לא חל? הסייג לא חל בכל אותם... רק שנייה, אני אשלים את זה, ואז אני נמרוד יחליט אם אני עונה על שאלות עכשיו, אני חושב שאולי יותר טוב שתרכזו את השאלות, תשאלו אותם בצ'אט, או תשאלו את זה אחרי זה במרוכז, זה יהיה האמת יותר טוב, כי ככה אני אוכל להספיק את מה שאני רוצה. אז החלטתי בשבילך, נמרוד. הכי טוב שתשאלו את השאלות, תשלחו לנמרוד, או תשאלו בצ'אט, או תשאלו אחר כך, ואז נעשה את זה בצורה מרוכזת. אז על מה הסייג לא חל? קודם כל צריך להבין, זה סייג שמדובר על, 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 על פטור מעיצום כספי. כלומר, הממונה על התקינה ירצה לראות, יודיע לכם שהוא רוצה להטיל לכם עיצום כספי, בגלל ששיווקת מוצר, שלא עומד בדרישות התקן, ואז אתם תבואו ותגידו לו, הנה, שים לב, יש לי תעודת בדיקה של המוצר הזה והזה, שקיבלתי אותו מהיבואן, או קיבלתי אותו מהיצרן, ולכן, מה אתה רוצה ממני? אני בסדר. אז על מה הסייג לא חל? אם אתם זוכרים, אני רק ירפרף, וחוזר בחזרה לאותם הוראות עיצומים כספיים, אז זה נגיד, על זה הסייג חל, על ייצר על מחר מוצר שלא עומד בדרישות התקן. אבל כל הדברים האלה שלא הודיע לממונה על פגיעה שנגרמה בשל מצרך, או לא הודיע, לא פרסם הודעה לפי דרישות הממונה, או לא עשה ריקול, או לא השמיד מצרך,
או לא הודיע לממונה שמצרך לא עומד בדרישות התקן, או לא שמר תלונות, או לא תיעד ולא שמר את המידע, את התעודות משלוח וכל הדברים האלה, כל ההוראות האלה, הסייג לא חל עליהם. פה לא משנה, יש לנו תעודת בדיקה, אין לנו תעודת בדיקה, זה בכלל לא משנה. אם אנחנו לא שמרנו רשומות, לא פעלנו בהתאם להוראות הממונה וכיוצא בזה, על זה הסייג לא חל. ולכן זה לא יהיה נכון לבוא ולומר, קודם כל, שעולם העיצומים הכספיים לא חל על משווקים. הוא חל, כפי שאני הראיתי לכם פה, בצורה מאוד מאוד ברורה, חל בצורה ברורה, וגם הסייג שנותן בהחלט הקלה מאוד משמעותית למשווקים, עדיין הסייג הזה לא פותר את כל העיצומים הכספיים, וגם בתוך הסייג עצמו, שימו לב שאתם צריכים, שוב אני אחזור אל הסייג, שיהיה לכם את אותם מסמכים שיש לכם. אם אין לכם את המסמכים האלה, אז כמובן לא עזר שום דבר. רז, אני רואה שאתה רוצה להגיד משהו. כן, העברה בין עוסקים. תחזור רגע לשקף הזה. עוד אחד? העברה בין עוסקים. הנה. כן. הדרישות פה, כמה שאנחנו מבינים, הן מינימליות ואמירות להיות לגמרי בסדר. אם אתם רואים שיש פה איזושהי דרישה שלא מתקיימת בסחר השוטף, שמשהו מהדברים פה שאתם צריכים לקבל או להעביר, זה לא משהו שממילא עובר, אז תגידו לנו, כי עכשיו החוק ממילא על השולחן, בגלל הרפורמה בחוק ההסדרים, ונוכל להשפיע על זה. אבל בהנחה שהכל בסדר, אז אנחנו לא מגיבים על הסעיף הזה. אני חושב, אם בהמשך עוד יוותר לנו זמן, נראה, אז אני יכול להציג את כל החוק עצמו, את כל סעיף 9א3-1, כי הוא ארוך יותר. אני בכוונה נתתי את העיקר שלו, בסדר, נראה אם יהיה צורך. אוקיי, עכשיו אני רוצה, אז קודם כל, סיכום עד כאן. יש עיצומים כספיים, יש סייג מסוים לגביהם, אבל עדיין בוודאי אתם יכולים למצוא את עצמכם בסיטואציות שיוטל עליכם עיצום כספי. ועכשיו מה שאני רוצה לבוא וזה לספר על המשך הפרוצדורה, מה זה עיצום כספי, איך זה קורה, איך זה עובד ואיך מתנהלים עם הדבר הזה. אז קודם כל יש לנו דבר נוסף שקוראים לו הטלת עיצום כספי בנסיבות מחמירות. והטלת עיצום כספי זה בנסיבות מחמירות, זה יהיה בעצם, העיצום יהיה פי 1.5, כלומר לא 25,000 שקלים להפרה, אלא זה יהיה 37.5. מה הם אותם נסיבות מחמירות? אז נקבע שנסיבות מחמירות יהיו כאשר ההפרה נוגעת למספר רב במיוחד של מוצרכים. עכשיו, זה משהו שמאוד מעניין אתכם. למה זה משהו שמאוד מעניין אתכם? כי אתם רשתות, אתם משווקים, אצלכם יכול להיות כמויות, זה יכול להיות המון, בהמון סניפים, בהמון דברים, אז מה קורה, ואפילו פה אני כן אתחבר לזה, בואו נניח שאתם גם יבואנים וגם רשת, אז איך אתם, מה תעשו עם המספר רב במיוחד של מצרכים? אז בואו נראה, גם פה יש הוראה של, באותו נועל שהצגתי לכם מקודם, יש הוראה, סעיף 12 בנועל אומר דבר כזה, בואו נקרא את זה, הפרה שנעשתה על ידי עוסק באותו זמן וביחס לאותו מוצר ביותר מסניף אחד או נקודת מחירה אחת המופעלים על ידו נמצאות בבעלותו, להלן רשת, תחשב לעניין זה בלבד כהפרה בודדת ולא כהפרה בנסיבות מחמירות בעת גילויה לראשונה. לא פעלה הרשת לתיקון אותה הפרה והובא לידיעת הממונה כי הרשת לא פעלה לתיקון ההפרה, או כי חזרה הרשת והפרה את אותה הפרה, תחשב הפרה כהפרה בנסיבות מחמירות, ויחולו עליה בנוסף, הרוב עניין הפרה נמשכת, הפרה חוזרת, שעוד רגע נדבר. סעיף 12 הזה לא יחול על יבואנים ויצרנים, ומקום שבו הרשת היא גם היבואן שיבא את הטובין, או היצרן שייצר את הטובין, גם כן סעיף 12 לא יחול. זאת אומרת, בעצם הסעיף הזה שבא ואומר, מצד אחד יש סעיף של עיצום כספי בנסיבות מחמירות, שאם זה כמויות, מספר רב במיוחד של מוצרכים, אז העיצום הוא לא 25,000 שקלים, אלא 37.5, הוא פי 1.5. מצד שני, יש הקלה שבאה ואומרת, שאם אתה רשת, וזה בעצם, באותו זמן, ביחד לאותו מוצר, בכמה סניפים, לא יראו את זה כמספר רב במיוחד של מוצרכים, אלא כהפרה בודדת אחת, אבל בתנאי, שהרשת פעלה לתיקון אותה הפרה, וזה לא איזה משהו ש... הרשת ככה הזניחה, ולכן יצא שזה נמכר בהמון המון סניפים, כלומר כי היא נרדמה במשך חודשים ארוכים. אם זה קרה בכמה סניפים ומיד פעלו
ותקנו את זה והפסיקו את שיווק המוצר עד לתיקון הליקוי, אז באמת יבואו ויגידו שזה הפרה בודדת ולא הפרה של, של מספר רב במיוחד של מצרכים. אז זה נסיבות מחמירות. האם אפשר להפחית את העיצום הכספי? אז כן, יש כל מיני הוראות של הפחתות, אני אציג לכם אותם באופן סכמטי. קודם כל נקרא לזה עבר נקי, המפר לא הפר כל הוראה והוראות החוק או לפיו בשלוש השנים שקדמו להפרה, תהיה הפחתה של 20%, לא הפר את אותה הוראה בשלוש השנים שקדמו, הפרה של 10%, את הכל אני הבאתי מהחוק. המפר הפסיק את ההפרה מיוזמתו ודיווח עליה לממונה הפחתה של 30%, המפר נקט פעולות למניעת הישנות ההפרה ולהקטנת הנזק להנחת דעתו של הממונה 20%, אתם רואים, לגבי מפר שהוא יחיד, נעזוב, ועכשיו אתם רשתות, אז אתם שואלים, האם יש כפל מבצעים, אז התשובה היא כן, שיעור ההפחתה המצטבר לא יעלה על 90% מסכום העיצום הכספי הקבוע בשל אותה הפרה, אם הייתה זו הפרה ראשונה, ועל 85% ממנו, אם הייתה זו הפרה שאיננה הפרה ראשונה, כלומר אפשר להגיע לשיעור הפחתה מצטבר של עד 85-90%, ו... אני מאחל לכולנו שזה בשום אופן לא יהיה, מצא הממונה שסכום העיצום הכספי עולה על 5% ממחזור העסקאות של המפר, רשאי הוא להפחית את הסכום עד ל-5% ממחזור העסקאות של המפר, כלומר לא יותר. חלילה וחס שנגיע לסכומים כאלה של הפרה, שזה פשוט עיצומים כספיים, שזה מטורף לגמרי. עוד מונח שחייבים להכיר אותו, זה מונח ההפרה הנמשכת וההפרה החוזרת. ההפרה הנמשכת, זה הפרה שבעצם לא תיקנתם, כלומר, לדוגמה, לא פעל, הממונה אמר לכם לפרסם את ההודעה, או לבצע ריקול, ולא עשיתם את זה, אז, ועובר עוד יום ועוד יום ועוד יום ועוד יום, שאתם לא מבצעים את הריקול הזה, אז במקרה כזה, יש, אז אמרנו, אי ביצוע ריקול זה 25,000 שקלים, ויש, וההפרה היא נמשכת, אז כל יום, זה עוד 2% מהעיצום הכספי, לכל יום, חוץ מ-25,000 שקלים הראשונים, לכל יום עוד 500 שקל על העיצום הכספי, החלק ה-50 שלו לכל יום שבו נמשכת ההפרה, כן, הפרה נמשכת, הפרת הוראה מהוראות פקודה זו, לאחר שהממונה הודיע למפר על אותה הפרה, אז זאת הפרה נמשכת, לדוגמה, לא השמעתם מצרך למרות שאמרו לכם, לא ביצעתם ריקול, לא פרסמתם הודעה, כל הדברים האלה יכולים לייצר הפרה נמשכת. הפרה חוזרת, והפרה חוזרת התווסף על העיצום הכספי, סכום השווה לעיצום הכספי, כלומר כפל, כפל עיצום כספי, 50,000 שקלים, מה זה הפרה חוזרת? הפרת הוראה מהוראות לפי פקודה זו, בתוך שנתיים מהפרה קודמת של אותה הוראה, שבשלה הוטל על המפר עיצום כספי. כלומר, בואו נניח שהסייג לא נמצא אצלכם, אין לכם סייג, כי לא התגביתם בתעודת בדיקה, של היבואן או של היצרן, ושיווקתם את המוצר, ואחרי זה קרה תוך שנתיים, קרה עוד פעם ששיווקתם מוצר שלא עומד בתקן, לא דווקא אותו מוצר, מוצר אחר שלא עומד בתקן, ושוב, אין לכם תעודה שמגינה עליכם, אז במקרה כזה כבר העיצום הכספי לא יהיה 25,000 שקלים, אלא הוא יהיה 50,000 שקלים. זאת הפרה חוזרת. לוח זמנים. איך זה מתנהל, בעצם מה הפרוצדורה, ולכן זה מאוד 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 פשוט, אין פה תסבוכות, אין פה פרוצדורה, אין פה כתב אישום, אין פה חקירות, בסך הכל לוח הזמנים הוא כזה, הממונה בא ואומר, אני מתכוון, מודיע לכם, אני לאור, הנה עשיתי בדיקה, עשיתי נטילה, ראיתי כך וכך וכך וכך, שיווקתם מוצר שלא עומד בדרישות התקן, או לא קיימתם את הוראות הריקול שאמרתי לכם, ולכן אני מתכוון להטיל עליכם עיצום כספי, כזה וכזה, ואז יש לכם 45 ימים להעלות טיעון בכתב בפני הממונה, ואחרי זהו, ועכשיו הוא נותן את ההחלטה, לא מצא חן בעיניכם, יש לכם אפשרות להגיש ערעור לבית משפט השלום תוך 45 ימים, ואתם צריכים ללכת לבית משפט, לא הממונה, אתם הולכים לבית המשפט, זאת כל הפרוצדורה, אין פה זה טיעון בכתב, זה לא שימור בעל פה, זה לא פגישות, ואין פה לא חקירות עדים, ולא כתב אישום, ולא יונו, שום דבר. טיעון בכתב שמקבלים את כל החומר בפני הממונה כמובן, כי אחרת אם לא מקבלים את החומר אז אי אפשר בכלל לייצר טיעון כמו שצריך, זה א' ב' במשפט המנהלי, קיבלתם את כל החומרים, 45 יום,
וזהו, וזאת כל הפרוצדורה. הערעור אינו מעכב את התשלום, אם החלטתם לערער, אלא אם בית המשפט קבע אחרת. זאת אומרת, קיבלתם עיצום כספי של 50,000 שקלים, אז בעצם אתם רוצים עיכוב ביצוע, תצטרכו לבקש את זה מבית משפט. פרסום, סוגיה מאוד מאוד חשובה שאני רוצה לתת עליה את הדגש. החוק מחייב את הממונה לתקינה לייצר פרסומים מסוימים. והפרסום הוא בדברים הבאים. קודם כל, הממונה חייב לפרסם את דבר הטלת העיצום הכספי. כדי לייצר שקיפות, כדי לייצר הרתעה, הוא מחויב על פי חוק אגב. זה בכלל לא שיקול דעתו. הוא צריך לפרסם את מהות ההפרה שבשלה הוטל העיצום הכספי ואת נסיבות ההפרה. הוא צריך לפרסם את סכום העיצום הכספי שהוטל. הוא צריך לפרסם שאם הופחת סכום העיצום הכספי, את הנסיבות שבשלהן הופחת סכום העיצום ואת שיעורי ההפחתה. כל זה כמובן שתהיה אחידות, שתהיה שקיפות, ושגם אם לכם זה קורה, אז יהיה דאטה בייס של מה קרה במקרים קודמים, ותוכלו להיעזר בטענות האלה, כדי שמה שהקלו לעוסק אחד, יקלו גם עליכם, ולא תיווצר פה אפליה. פרסום על אודות המפר, פרטים על אודות המפר הנוגעים לעניין, כלומר על אודות האירוע נקרא לזה, ועכשיו שימו לב, שמו של המפר, אם הוא תאגיד. הממונה רשאי לפרסם את שמו של מפר שהוא יחיד, אם סבר שהדבר נחוץ לצורך חזרת הציבור. אבל תאגיד תמיד יפרסמו, תמיד. והדבר האחרון, סליחה, הגשת ערעור על דרישת תשלום ותוצאותיו, כלומר הוא צריך לתת גם הודעה על איך אפשר להגיש ערעור. ופה אני רוצה לפתוח, לגוע בנושא של תובנות ייצוגיות. כי בעצם דבר כזה של עיצום כספי יכול גם לייצר תובנות ייצוגיות. כי בסופו של דבר, אם זה מתפרסם שהיה אירוע כזה, וזה מתפרסם, ואותו עורך דין נדהם גילה שאצל הלקוח הנדהם שלו, בדיוק יש את המוצר נשוא העיצום הכספי, אז הוא עכשיו יש לו כר נרחב לתובנה ייצוגית. ולכן הפרסום הזה, מעבר לזה שזה יוצר שיימינג כלפי הרשת, כלפי המשווק, זה גם כן יכול לייצר חשיפה לתובנות ייצוגיות. ואם אנחנו מדברים על תובנות ייצוגיות, אין לנו כבר עוד הרבה שקפים לסוף, עוד כמה נקודות, אבל אני רוצה אבל לגוע רגע בתובנות ייצוגיות. ומה שאני רוצה לגוע בתובנות ייצוגיות ולסגור את זה מהכיוון של חוק התקנים, זה לבוא ולשאול את השאלה, האם אותו סייג שראינו, שנותן הגנה מפני עיצום כספי, כלומר, שיווקתם מוצר שלא עומד בדרישות התקן, אבל התגביתם במסמך, בתעודת בדיקה של המוכר שלכם, היבואן או היצרן, יש לכם תעודת בדיקה, ועכשיו תבעו אתכם בתובנה ייצוגית, בלי קשר, בגלל העיצום הכספי, בלי קשר לעיצום הכספי, תבעו גם את היבואן בתובנה ייצוגית, ותבעו גם אתכם, כי קנו את זה אצלכם, את המוצר שהיבואן ייבא. מה קורה בתובנות ייצוגיות? איפה זה עומד? אז אני גם התייעצתי עם מחלקת התובנות ייצוגיות אצלנו במשרד, שמטפלים בכמות אינסופית, הייתי אומר, של תובנות ייצוגיות הצרכניות כאלה, מהצד כמובן של העוסקים, של הרשתות. ובעצם בדרך כלל, מה שקורה זה ככה, אם זה באמת מתנהל, בדרך כלל הרשת מצליחה להפיל את זה בסופו של דבר על המוכר, על היבואן או היצרן, כי אומרת, תשמע, מה אתה רוצה? קנית את זה ממך, אתה נתת לי מוצר לא תקין, תשפה אותי על כל הדברים, גם אם אני, כל ההוצאות המשפטיות, כל הדברים, תיקח את זה עליך. מה שכמובן מומלץ מאוד לעשות, זה להכניס את זה בתוך ההסכם. כלומר, להכניס את זה בתוך ההסכם שיש לכם עם היבואן, בהנחה שאתם לא היבואן או לא היצרן, ולהגיד בדיוק שאם קורה דבר כזה וכזה וכזה וכזה, אז יש לו אחריות והוא צריך לשפות אתכם. שאלתי, האם יש הכרעה שיפוטית בדבר הזה? כלומר, האם יש איזו הכרעה בתובנה ייצוגית צרכנית כזאת, שיצרו פסיקה ברורה של חובה, של חובה עצמאית של משווק בתובנה ייצוגית כזאת, כאשר זה בכלל לא נגרם כתוצאה מאשמתו או רשלנותו, זה לגמרי אחריות של המוכר, הספק,
והתשובה שקיבלתי היא כזאת, לא הייתה מוכרת הכרעה כזאת בתובנה ייצוגית חדה כזאת, אבל יש כן קו גבול שהוא עובר, ובעיניי הוא יקרין גם על העיצומים הכספיים, וקו הגבול עובר בשאלות של סימון, כי במקרה של סימון בהחלט יכולים לבוא גם לרשת ולהגיד לה מה זה העמדת פני בת יענה, אם נגיד זה לא מסומן כמו שצריך, אם חסרים פרטים, אין סימון בעברית, אין עזרת חנק, אין כל מיני דברים. יכולים לבוא ולהגיד, אתה כמשווק רואה את זה על פני המוצר, ואתה רואה שהסימון הוא לא בסדר, אז מה זה משנה אם גם היבואן לא סימן נכון, או יצרן לא סימן נכון, אבל אתה רואה את זה. לעומת זאת, אם זה משהו שאתה לא יכול לדעת אותו, יש סימון תזונתי, או סימון כזה או אחר, אתה לא יודע שהוא לא נכון, אתה לא יודע. כתוב כך וכך, בפועל זה לא ככה. כתוב שהמשקל הוא 300 גרם, בפועל זה רק 250 גרם, נו, או 280 גרם. איך אתה יכול לדעת את זה? אז פה כן יהיה אפשר, נקרא לזה, להעביר את הנטל אל הספק, אל היבואן יצרן. אבל במקרים של סימון, אז בפירוש אמרו לי שבמקרים כאלה הרשת עומדת וצריכה להגן על התיק באופן עצמאי שלה, ולא משנה, בהסדר כזה או אחר, יכול להיות שאולי העוצמה תהיה יותר נמוכה מאשר של היצרן או של היבואן, אבל כן הרשת תבוא, כי תגיד, אוקיי, סימונים זה גם משהו שאנחנו צריכים לראות. בואו נמשיך ממש לעוד, כבר, בואו, אני רק אסיים ואני אשמח לענות על שאלות, אין לנו כבר עוד דברים מרכזיים. עיצום כספי מול הליך פלילי. מצד אחד, תשלום עיצום כספי בקבלת התראה מנהלית, תכף נדבר על מה זה התראה מנהלית, לא יגרעו מאחריותו הפלילית של המפר. מצד שני, אם שלח הממונה למפר הודעה על כוונת חיוב, על להטיל עיצום כספי, לא יוגש כתב אישום בשל ההפרה. במקרה בו שילם המפר עיצום כספי והוגש במקביל כתב אישום, יוחזר לו הסכום ששולם בתוספת ריבית והצמדה. מה הכוונה? בואו נעשה את הסדר, כי זה מאוד מאוד פשוט. נקרא לזה, בואו נבוא ונגיד שדרך המלך היא תהיה העיצום הכספי. בטח במקרה ראשון, שני, שלישי, רביעי, עיצום כספי. מה קורה פתאום אם הממונה על התקינה מגלה שאותו עוסק הוא באמת מפר סדרתי? עשרות הפרות, מאות הפרות. עכשיו הוא כבר לקח ממנו עיצומים כספיים, והוא בא ואומר לו, סטופ, פה אני רוצה לעצור, אני חייב להעלות את הרף, פה אני רוצה להגיש כתב אישום. אז במקרה כזה, העוסק לא יכול לבוא ולהגיד, רגע, לקחת ממני כבר עיצום כספי, סופיות הדיון, אתה לא יכול להגיש נגדי כתב אישום, נגמר. לא, אי אפשר להגיד את זה. הממונה על התקינה יכול להגיש כתב אישום. מצד שני, הוא לא יכול להניש פעמיים, ולכן הוא צריך להחזיר את העיצום הכספי למפר. כלומר, אם אתה מגיש כתב אישום בגין אירוע מסוים, אתה לא יכול גם לגבות עיצום כספי. כמובן שאין ספק שאתם תעדיפו ב-worst case scenario שיהיה עיצום כספי ולא כתב אישום, כי עיצום כספי הוא לא הרשעה פלילית, הוא לא נרשם במרשם של הרשעות פלילית, הוא לא מטיל קלון, הוא אנישה אזרחית, ולכן זה הרבה יותר פשוט. התראה מנהלית. מה זה התראה מנהלית? התראה מנהלית זה סוג של, נקרא לזה, כרטיס צהוב. אם עיצום כספי זה כרטיס אדום, אז התראה מנהלית זה כרטיס צהוב, שזה סוג של בעצם כלי מקדים. כלומר, בעצם בא הממונה לתקינה ואומר לעוסק, אני רוצה להטיל לך עיצום כספי, אבל אני לא עושה את זה כרגע, אני רק נותן לך התראה, כרטיס צהוב, אבל תדע לך, אם זה יקרה עוד פעם, כבר זהו. מתי זה יקרה? מתי תהיה התראה מנהלית? זה בהפרה הראשונה, תהיה התראה מנהלית. בהוראה חדשה, פתאום נכנסה הוראה חדשה לחוק, יכול להיות אפילו תקן חדש, או דברים כאלה, ואז אומרים, רגע, בוא ניתן חצי שנה הסתגלות, התקן כבר נכנס לתוקף, כבר עברה תקופת המעבר, הוא כבר נכנס לתוקף, ועכשיו העוסק הפר אותו תוך 6 חודשים, אומרים, בסדר, בוא ניתן התראה מנהלית ולא עיצום כספי. יכול להיות גם שינוי מדיניות אכיפה לחומרה, זאת אומרת, אם פתאום בעבר הממונה או לא הקפיד על דברים מסוימים, ועכשיו כן מקפידים, אז שינוי מדיניות אכיפה לחומרה גם כן תצדיק בשלב הראשון התראה מנהלית. ועוד דבר אחד שיכול להיות, זה ספק בדבר פרשנות חובה קבועה בחוק או בפקודה או בדברי החקיקה. משהו לא ברור, בין אם זה בחוק, בין אם זה בתקן, משהו לא ברור, ולכאן או לכאן, וגם אם המונה על התקינה חושב שהוא צודק, אולי אפילו הוא יבהיר את זה, אבל נגיד שהוא חושב שהוא צודק, אז הוא לפחות במקרה כזה, אם יש ספק, הוא לא ינקוט בעיצום כספי,
אלא הוא יטיל, אלא הוא התראה מנהלית. זהו, פה יש לכם את פרטי הקשר איתי, וגם כמובן אנחנו נעביר לכם את המצגת, נמרוד והצוות, ועכשיו אם יש שאלות, כל מי שיתפק. שלחתי לך למייל את הנועל מיטוב אכיפה, ששם אפשר לראות באמת מתי הם ילכו למסלול של עיצומים כספיים, מתי הם ילכו להתראה מנהלית, ומתי הם ילכו למסלול... כן, מה שהבאתי פה זה מהנועל, את ריכוז הדוגמאות האלה. הם מדברים על הרבה פחות מכמה עשרות כדי לעבור למסלולים החמורים יותר. נדמה לי פעמיים או שלישה, וכבר הפעם השלישית נראה לי הם כבר הולכים למסלולים המחמירים יותר, אם אני זוכר נכון מהנועל הזה. אני אמרתי עשרות, כאילו חלילה, שלא ייווצר הרושם שאני בא ואומר שזה הולך להיות טיול קל. לא, זה טוב שאמרת את זה. ממש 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 לא. כלומר, אני אחדד את זה ואני אבוא ואגיד, אנחנו רואים את זה היום, עדיין לא בעיצומים כספיים, אבל רואים את זה בריקולים, ובמפר אמון, בשימועי מפר אמון, שנוחתים עלינו עכשיו המון פעמים, אני כבר יכול להגיד, הממונה על התקינה העלה הילוך, אנחנו רואים את זה, הוא קיבל, יש לו יותר מפקחים, יש לו יותר צוות, ואנחנו רואים העלאת הילוך ברמת האכיפה המנהלית, שהממונה על התקינה עושה, אנחנו רואים את זה, אז אני מניח שגם זה יבוא לידי ביטוי, מתישהו, גם בנושא העיצומים הכספיים, ברמת מפר אמון, אנחנו רואים את זה ממש כבר בחודשים האלה, בצורה מאוד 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 ברורה. טוב, אז יש שאלות, אני רואה גם, ואני אענה קודם כל על שאלות, יש כמה שאלות ששאלו בצ'אט, אז אני אענה עליהן אם אני ידע את התשובה, ואחרי זה אני גם אשמח לענות על שאלות שתשאלו פה. בוא נראה, שואלת תמי, אמרת לפני רגע שצריך שתהיה תעודת בדיקה של מכון התקנים, מעבדה אחרת מאושרת על ידי מכון התקנים, אבל אם יש תעודת בדיקה שהמעבדה מקובלת בחול, התעודה הזאת לא תהיה תקפה, זה צריך להיות תעודה מאושרת, זה מעבדה מאושרת. עכשיו, יש גם הכרות הדדיות במעבדות, לא כל מעבדה בחול היא כזאת, אבל אם זאת מעבדה שהיא מאושרת, שבמסגרת התעודות הבדיקה זה מאושר על ידי מכון התקנים, אז כן, אז גם זה יוכל לתפוס. שירלי. נשמח לקבל את הנועל וכן דוגמאות למסמכים הנחוצים לצורך קבלת הפטור. הנועל, תהיו בטוחים, זה כבר, אני יודע, יכול להגיד לכם כבר היום שזה נמצא בחוצץ תקינה באתר המצוין של הלשכה, יש שם את הכל, אתם יכולים, גם שאני מכין וובינר, אני הולך לאתר של הלשכה לראות אם יש שם איזה עדכון חדש או משהו כזה, אז אתם יכולים לראות את הנועל שם באתר של הלשכה הזה קיים, או שפשוט תרשמו בגוגל, נועל עיצומים כספיים המונה לתקינה ואתם תמצאו את זה בצורה מיידית. אני גיל, כשנעלה את כל הנתונים לאתר שלנו, את נעשה רז ברשותך קישור לנועל הזה, נראה לי הכי נכון. אוקיי, בוא נראה. התייחסות לפן הפלילי, מה הגנה בפן הפלילי? כן, אוקיי. כן, אז רגע, מי שאלה את זה? כן, מי שאלה? שירלי, נשמח שתהיה התייחסות גם לפן הפלילי, בדגש על הפעולות שיש לבצע, כדי למנוע אישום פלילי. אז ככה, רגע, שנייה, אני הפסקתי את השיתוף, רגע, בואו נראה. אתם רואים אותי, כן, השיתוף הפסיק, בסדר. אין בעיה, אין בעיה. רוצה שאני בינתיים יענה על השאלה הבאה שלא קשורה לזה? לא, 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 זה בסדר. אז ככה, תראו, אני רוצה לחלק את הצד הפלילי לשניים. יש אחריות של נקרא לזה של תאגיד, ויש אחריות של נושא המשרה. והאחריות של תאגיד, כלומר, אם זה ברמה פלילית, ואני אחזור רגע לעיצומים הכספיים, בעיצומים הכספיים זה עצם ביצוע ההפרה, זה כבר העיצום יוטל, כלומר זה לא משנה אם זה הייתה טעות שלכם, או טעות בתום לב, או לא התכוונתם, זה בכלל לא העניין, מבחינת הממונה על התקינה, ברגע שנעשתה הפרה, אז כבר יש אפשרות להטיל עיצום כספי. בשונה מכך, בצד הפלילי נדרשת כבר יסוד נפשי מסוים. אני לא זוכר כרגע מה היסוד הנפשי
בעבירות של התקינה, אני מעריך שבוודאי זה לא צריך כוונה, לא רק כוונה, יכול להיות גם עצימת עיניים, ויכול להיות גם אפילו, אני יכול להיות שאפילו נורמה של רשלנות, אני לא יודע להגיד את זה כרגע, אבל זה משהו, ברור שזה משהו שהוא יותר מתום לב, כלומר זה משהו שבנסיבות האלה, אותו יבואן, אותו יצרן, אותו עוסק, ידע או היה צריך לדעת שמשהו פה הם לא בסדר, שמשהו פה לא עומד בדרישות התקן. זה בוודאי נורמה שיותר גבוהה מהנורמה האזרחית. על גבי... נהלים פנימיים יכולים לתת... רגע, שנייה, בדיוק. אני רוצה רגע להגיע לזה, רק שנייה, בדיוק. על גבי זה אני רוצה להוסיף עוד סעיף אחד, שהוא בעיניי סעיף עוד יותר חשוב ממה שאני אמרתי עכשיו. והסעיף הוא סעיף 17ב לחוק התקנים, אני אנסה להציג לכם אותו, רואים נכון? סעיף 17, נושא משרה בתאגיד חייב לפקח ולעשות כל שניתן למנוע עבירות לפי סעיף 17א על ידי התאגיד או על ידי עובד מעובדיו. המפר את חובתו האמור, דינו קנס וכולי וכולי. שימו לב, ועכשיו זה חשוב, נעברה עבירה לפי סעיף 17א על ידי התאגיד או על ידי עובד מעובדיו, חזקה היא כי נושא משרה בתאגיד הפר את חובתו לפי סעיף קטן א', אלא אם כן הוכיח כי עשה כל שניתן כדי למלא את חובתו. ולכן, וזה, אני בדיוק חוזר למה שרז אמר, רציתי פשוט לייצר איזה רמפה שתוביל אותנו למסקנה, שאין ספק שאם אני רוצה להיות בצד הפרקטי, אז מאוד מאוד חשוב שלכל חברה יהיה נועל פנימי, תוכנית ציוד, תוכנית אכיפה, לא משנה כרגע איזה תואר נקרא לזה, שלכל חברה תהיה נועל עבודה מסודר של איך עובדים בראי של חוק התקנים. זאת אומרת, איזה מסמכים אנחנו צריכים שיהיו לנו לוודא, איך אנחנו קולטים מוצר, מה אנחנו כן צריכים לבדוק לגבי המוצר, איזה מסמכים אנחנו צריכים לשמור, איך אנחנו מתעדים את התלונות, צריך להיות נועל מסודר מאוד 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 ברור של איך עומדים בדרישות. למה? יש הנחיות של פרקליט המדינה, פורסמו לפני פחות משנתיים, שאמרו מתי יעמידו תאגיד לדין פלילי, ולקחו ליסטה של כל מיני דברים, ואחד מהדברים החשובים אמרו, האם יש לתאגיד תוכנית ציות. אם יש לתאגיד תוכנית ציות, תוכנית אכיפה, הוא מקפיד על הנהלים, אז הסיכוי שילכו כלפי התאגיד וכלפי נושא המשרה, הם נמוכים יותר, כי זה באמת יביא אותנו לרף של תום לב, של טעות, של חוסר כוונה. אבל אם נגיע למצב של זלזול, של לעבוד תוך כדי תנועה, לא בודקים שום דבר ולא זה, זה בהחלט עצימת עיניים כזאת, יכולה בוודאי להקים אחריות פלילית של תאגיד ושל מנהל. כלומר, זה לא חייב להיות רק מצב שבו עוסק יזייף מסמכים, יחתום על הצהרות בלי שרק ימחוק את התאריך ויחתום על אותה הצהרה עם תאריך אחר, זה לא חייב להיות אירועים קיצוניים כאלה, אלא זה גם אירועי עצימת עיניים של שום בדיקה, של שום התגבות. עכשיו אני חושב שגם נכון שמעט מעט לעת יכול להיות, בטח בכמויות משמעותיות, יכול להיות שראוי שבבדיקות מדגמיות העוסק, שהוא לא יבואן או יצרן, יבקש גם דברים יותר מאשר, כאילו בדיקות יותר משמעותיות, יכול לתת פעם אחת את זה, לעשות ביקורת פנים, לתת מוצר אחד לבדיקה, יכול לעשות ביקורות פנים, ביקורות פתע אצל האנשים, כלומר, לעשות אסקלציות, לראות באמת שאנשים עובדים לפי הנוהל, ומי שמכם מעוניין בנוהל, אז אנחנו כמובן, יודעים לייצר גם נהלים ודברים כאלה עבורכם. הלאה, בוא נראה מה עוד שאלו. השאלה הבאה היא של יבואן לדעתי, אני אענה לו ממש בקצרה, כי אנחנו היום יותר בכובע של משווק. אבל השאלה של משה זה, למשרד הכלכלה יש שומר סף כמו המכס, אם המוצר אושר, שוחרר עם האישורים, איך אנחנו אמורים לדעת אם בתוך המוצר היה חוץ בצבע כחול במקום כתום, לדוגמה. אז באמת זה, אני חושב, יותר מפת המבט של היבואן, כי משווק נחל שברור שלא אמור לפרק כל מוצר ולבדוק את הצבע של החוטים, וגיל הסביר מה מצופה ממשווק, אבל יבואן אחראי, משה, בכל מקרה, בסדר? גם אם קיבלת אישור של מכון התקנים או של לא משנה מי, אתה עדיין אחראי שהמוצר עומד בתקן, ואם יתברר שהמוצר לא עומד בתקן, אז אתה תצטרך לתת תשובות איך זה קרה.
איך אתה מוודא מול הספק שלך עמידה בתקן, זה כבר באמת נהלים פנימיים של היבואן מול הספק, בקרת איכות שלך ותהליכים שאתה מסדיר. לא, אין בשום מצב פטור ליבואן, לא משנה, הוא העביר בדיקה מכון התקנים, אז מכאן שום דבר כבר לא באחריות שלו. זה לא המצב, וגם המעבר לעולם של הצרות מחדד את זה ומדגיש את הצורך של היבואן לוודא בדרכים שעומדות לרשותו שהמוצר עומד בתקן הרשמי. זה בעניין הזה. עכשיו לילך ביקשה לשאול שאלות בעל פה. כן, כמה שאלות בעל פה, אז בבקשה. היי, יש לי כמה שאלות. קודם כל, רציתי לדעת איך, אם אין איזושהי התנגשות עם הסעיף הזה שאנחנו מכירים אותו, סעיף אחריות משווק בחוק הגנה על בריאות הציבור מזון, גם שם מדובר על סימון, אומנם שם זה רק מזון, פה אנחנו מדברים על תקנים גם של מן הסתם מוצרים אחרים שהם לא מזון, אבל שם יש ממש בצורה מסודרת אחריות כללית של משווק, סייג לפטור במרכאות מאחריות משווק, ודברים מסוימים שבהם יש למשווק אחריות מוחלטת, ואימא. כי לגבי סימון, כמו שאמרת, אין לי באמת יכולת לבדוק כל מוצר ומוצר. שם הדברים אגב פחות מוגדרים, שאני צריכה בהכרח תודה כזאת, איך זה, למרות שזה די מתכתב. אבל אני שואלת איך א' זה מסתדר, זה ביחס לזה. אני לא רואה סתירה בין החוקים, כי הוראות הסימון, או הוראות חוק הגנת בריאות הציבור, מזון, יש להם גם הוראות מהותיות, שהן לא קשורות ל-1145 נגיד, אם ניקח את 1145 כאיזה קו מוביל. אז עכשיו, עכשיו, עכשיו גם, אז קודם כל אני לא רואה סתירה. אבל שם, גיל, אם אני פעלתי בזה וזה, אין שם הבחנה של, אתה יודע, משהו שכן יכולתי לדעת עליו, באלרגנים, בתוקף, בשם יצרן, בסדר, אבל בכל יתר הדברים, אני לא כאילו מחזיקה מעבדה, ואני לא בהכרח גם מחזיקה אישור מעבדה לכל אחד ואחד, מאוד יכול להיות ששם דווקא ההיבט הזה של הצהרה כללית מאותו יבואן או מאותו יצרן מספקת, אלה שהם מדי פעם, איזה שהם בדיקות מדגמיות, כי מדובר בהמון המון מוצרים, אין ציפייה שאני באמת אבדוק יצרן או יבואן, ואגב, הקושי הוא לא עם היצרנים, עם היבואנים המאוד גדולים, המסודרים, כאלו שעובדים, אנחנו מדברים פה על הרבה מאוד יבואנים בינוניים, קטנים, תראי, אני אגיד לך איפה אני יכול למצוא דרך לתשובה ואיפה אני לא יודע את התשובה. 1145 הוא תקן של סימון, בסדר? אז יחסית, אז תעודת בדיקה, כאילו של עמידה בתקן, היא לא רלוונטית פה, כי היא רק על סימון, היא לא על המוצר עצמו, והתקן לא מגדיר את המוצר עצמו, את המוצר עצמו מגדיר הוראות חקיקת המזון האחרות, של מוצר מזיק או כל מיני, או נהלים ספציפיים על אלרגנים, או כל מה שלא מיקרוביולוגיה או כל הדברים האלה. אז פה אני יודע להגיד את הגבול. מה שכן אני לא יודע להגיד את הגבול, רז, אולי אתה יודע, ואם לא זה שווה בדיקה, הרי אנחנו יודעים שתקני המזון בעצם האכיפה נעשית על ידי משרד הבריאות, ולא על ידי הממונה על התקינה. ואז השאלה היא האם בעצם העברת הסמכות של האכיפה של תקני המזון לידי שירות המזון במשרד הבריאות, האם בעצם הממונה על התקינה בא ואומר, את כל משטר חוק התקנים אני מעביר, כאילו האכיפה על תקנים שאני העברתי למשרד הבריאות, תהיה כבר מכוח חוק הגנת בריאות הציבור מזון, ולא מכוח חוק התקנים. אני לא יודע כמה חוק הוא הלך, אני חושב שזה זה, זה גם מה שבטח נמצא בשאלה שלך, נכון? זה חלק מהשאלה. אתה יודע את התשובה, אז אני לא יודע. כן, קודם כל באמת אנחנו מזמן מבקשים, וזה על השולחן, וגם הממונה על התקינה רוצה שיוסרו תוסר רשמיות מכל תקני המזון. הוא לא אמור לאכוף את שירות המזון, אמור לאכוף את כל מה שקשור לתקני המזון, ובכלל תקני המזון אמורים להתבטל מבחינתנו, כן, רובם מיותרים לחלוטין. אבל אז זה לא כאן, ואני חושב שפחות צריך להיות חשש מהניגוד בין החוק הזה לחוק הזה, כי כל מה שגיל דיבר כאן, פחות רלוונטי למזון. אני לא רואה את הממונה על התקינה הולך ואוכף על תקני מזון, זה לא נראה לי. אוקיי, יש לי עוד כמה שאלות. היו כבר בעבר מקרים שבהם איגור ממנהל התקינה היה למשל מגיש למשווק אחד הודעת מוצר מסוים לא עומד בתקנות, אני מבקשת תסירו את המוצר הזה מהמדפים שלכם, ולאו דווקא בהכרח היה פונה גם למשווקים אחרים, זאת אומרת, היה פונה למשווק מסוים,
השאלה אם יש כאן איזשהו בחוק, איזושהי הנחיה, משהו גם שבעצם אומר, אתה תפנה או קודם או במקביל גם ליצרן סלש ליבואן, אבל אתה תהיה מחויב לפנות לכל המשווקים, ולא רק לפנות למשווק אחד. זאת אומרת, השאלה אם יש איזה משהו שמייצר כאן גם איזשהו שוויון באותן הוראות. בחוק עצמו אני לא מכיר נורמה כזאת, יש כמובן נורמה מנהלית קלאסית של אכיפה שוויונית, יש פסיקה של בית המשפט העליון, של אם האכיפה היא אכיפה בררנית, אז יש כמה אמירות מאוד משמעותיות של בית המשפט העליון, באכיפת רגולציה של תקינה, יש בגץ אלוני, זה שאני הרבה פעמים מצטט אותו. אבל הוא גם לא חייב לפנות ליצרן ולבואן, זאת אומרת הוא יכול ישירות לפנות למשווק? כן, כלומר הוא לא חייב, בפירוש שלו ובנועל שאני הפניתי, לגמרי יש לו סמכות מאוד מאוד רחבה, כלומר זה נועל העבודה של פיקוח וביקורת של מפקחים שמונו על ידי חוק התקנים, יש להם תוכנית העבודה והם לא חייבים ללכת, ולא כתוב איך הם עושים את זה, והאם הם צריכים ללכת רוחבי על הכל. יש אפילו תרזה להכניס את זה במסגרת הדיונים עכשיו בחוק ההסדרים, זאת אומרת שאם פונים אז שזה יהיה איזושהי פנייה, כי הרי, זאת אומרת, אם יש כאן משהו שהוא מסוכן לציבור, הוא מסוכן בכל מקום, בכל עיר, אצל כל משווה. היי לילך, אני עובדת עם רז, רז עבר פשוט לזום אחר. כן, אנחנו מרכזים עכשיו, הנושא של חוק ההסדרים הוא בין היתר הפרק של היבוא, יש שם תיקונים רבים לפקודת היבוא והייצוא וחוק התקנים, אז נשמח שתעבירי אליי ולרז במייל את הריכוז, ואנחנו נעביר להם, הרי החוק עבר בקריאה ראשונה, ובדיוק עכשיו הוא עובר לנקודה של הדיון בוועדה, אז בדיוק הנקודה. אז אוקיי, אז אני אעביר לכם, אני סליחה שאני, כאילו יש לי עוד כמה שאלות קטנות גיל, אם זה בסדר. אז בואי, תני אותם בצרור, מה שאני אוכל לעלות נענה, ומקסימום נמשיך אופליין. אוקיי, קודם כל יש לנו יבואנים או יצרנים עם מסה מטורפת ומגוון מאוד מאוד רחב של מוצרים. האם אני צריכה לדאוג לאחד מהמסמכים שאתה מדבר עליהם ביחס לכל סוג של מוצר, כאילו בנפרד? כן. תראי, הפורמטים זה, אם זה יהיה בקלסר אחד או ב, לא יודע, זה לא מעניין אותי. בגדול כן. אני צריכה לדאוג שכאילו כל פריט שנכנס, אנחנו לא מדברים רק על פריטים חדשים, על פריטים קיימים, זה המון. כן. כן, חד משמעית, וזה, ומה זה חד משמעית? זה ההגנה שיש לך, כלומר... זאת ההגנה היחידה שיש לך. הגנה, כן, עכשיו היא הגנה יחסית קלה, כן? היא הגנה של מסמך, היא לא הגנה דרמטית ברמת המשאב שאת צריכה, אבל בגדול זאת ההגנה היחידה, ובגלל הפשטות שלה מצד אחד, אם לא יהיה לך אותה, אז יגידו בואי, באמת, מה את עושה צחוק, נתנו לך פתרון כזה קל. לא לקחת אותו, עכשיו תחטפי. אני צריכה שהיא תהיה אצלי, זאת לא שבדיעבד אני אפנה לספק, אני אגיד לו, את חייבת בפניי, שתחזיק, שזה באופן כללי עכשיו תציג לי. לא, אנחנו לא, מניסיוננו הרי, יכול להיות שפתאום הספק הזה לא תעבדי איתו, פתאום ככה, פתאום ככה, זה צריך להיות תנאי כבר בחוזה, ההתקשרות איתו, ועוד לפני הספקה ברמת, אתה לא נכנס אליי למלאי בלי שיש לי את המסמך הזה. טוב, דברים אחרונים ממש, יש אחד את העניין של מעבדות שונות, כאילו הרבה מעבדות יכולות להיות מאושרות, יכולים להיות שינויים בכל מיני מעבדות, זה נשמע לי כמו משהו, כאילו אתה יודע, מנהל התקינה יכול לבוא להגיד, זה לא יצא תקין בלא יודעת מה, בדיקת מעבדה, אני מבקש להסיר את זה מה... זאת אומרת, ואני, גם אם אני אשיג על זה, או גם אם היצרן או יבואן אשיג על זה, אני בינתיים בהפרה נמשכת של הדבר הזה. אבל שוב, אם יש לך את אותה אחד מהמסמכים שהוא פירט בנועל, שאישור עמידה בדרישות הממונה, או מעבדה, אז את מחוסה, זאת אומרת, הוא יכול, בסופו של דבר, הוא יכול לבוא ולהגיד, אוקיי, תעשי ריקול. אני מחוסה גם אם הספק שינה לצורך העניין את התווית שלו, ואני לא יודעת שהוא שינה את התווית שלו, נניח שבשלב מסוים לקחתי ממנו אישור שזה עומד בתקן, הכל בסדר, היה שינוי בתווית, אני לא באמת יודעת על שינוי בתווית של כל מוצר. אני מנסה להבין מה, הוא שינוי בתווית ומה, הוא פתאום לא מתאר, הוא לא כתב את הייצור, ניקיון
שבמגע עם העיניים יש לרוץ ישר לרופא ולשטוף מיד עם מים, הוא כתב את זה בנוסח. למשל, אז למשל הזרות כאלה, כמו למשל בתקן של 2302 חלק 1, שזה תקן של סימון חומרים מסוכנים, שיכול להיות של מוצרי חיטוי וניקוי, שחלק מהרשתות שנמצאות כאן בעצם מוכרות ומשווקות, אז יש לזה תקן רשמי, ואם יש איזשהו שינוי בתקן, אז זה חל על אותו יבואן להתעדכן, בהתאם ללוחות הזמנים של הכניסה לתקן, הוא צריך לעשות את העדכון הזה, וכן, צריך לייצר את הנוהל עבודה שבמסגרתו הספק שלכם מעדכן אתכם, שהוא עשה את התיקון הנדרש, כדי לתקן את התקן. עכשיו, אני רק רוצה לגעת בהגדרה של המעבדות, יש לנו מעבדות מאושרות, אוקיי? שיש הרבה מעבדות כאלה, והן גם בתחומים של המזון, ויש לנו 4 מעבדות מוכרות בלבד, שהן מוכרות לצורך מתן אישור תקן רשמי לצורך יבוא. עכשיו, ברמה של מה קורה עם אותו יבואן, בדק, וזה זכותו, כן? יש תחרות, בדק לצורך יבוא, מוצר חשמלי, סתם נאמר, במכון התקנים, וקיבל הצעה מתחרה אטרקטיבית יותר ממעבדת סיסטם, סתם דוגמה. אז זה לא אמור ליצור איזושהי, בעיה מהותית, כל עוד יש פה עמידה בתקן, זה שהוא ברמה המסחרית החליף את המעבדה. את יורדת לסוף דעתי? כן. אני חושב, אני רק הייתי מחדד עוד משהו, לגבי נגיד אם הוא ישנה תווית, הוא ישנה איזה משהו כזה, אז קודם כל צריך בהסכם איתו לתת חובת עדכון, שהוא צריך לכל שינוי לעדכן, ואחד, שתיים, צריך לקבוע גם נועל עבודה שאתם פעם בתקופה עושים רענון מולו, כלומר פונים אליו ושואלים האם יש שינוי, האם יש דברים, האם חל שינוי בתעודה שהעברת אלינו במוצרים ביחס לתעודה שמחוסים בתעודות האלה והאלה, אני לא יודע להגיד האם, והוא ייתן תשובה, כן? אני לא יודע לבוא ולהגיד האם זה ייתן כיסוי הרמטי כמו מה שמופיע בנהלים. תחושת הבטן שלי שכן, כי זה הכי הגיוני והכי נכון אם זה נעשה באופן רוטיני. אני חושב שכדאי גם את זה, מרב, שתעלו את זה במסגרת הדיונים עם הממונה על התקינה, ברמה של אותה עמידה בשמירת בסייגים שיש לטובת המשווק, איך הוא צריך להתנהל בשוטף מול היצרנים והיבואנים שמוכרים לו. עולם התקינה הוא באמת, התקנים הרשמיים, העולם הזה הוא באמת מאוד מאוד דינמי, והוא מאוד מאוד משתנה, ויש מהדורות, סתם לדוגמה, כי אני מאוד מעורה בתוך התקן הזה של 2302, שהן כל הזמן מתעדכנות לפי הרגולציה האירופית, אז זאת שאלה שהיא בהחלט במקום, זאת אומרת, נכון שזה אחריות היבואן לעמוד בקצב, אבל זה אתכם כמשווקים. אבל פנייה לממונה על התקינה, בכל מיני שאלות, גיל, מזה אנחנו נורא נזהרנו בשנים האחרונות, כי אנחנו לא רוצים, איך שנקרא, לעורר מתים, ולכן המפגש הזה איתך היה מאוד מאוד חשוב, כדי שהם יראו מה הם צריכים לעשות על מנת לעמוד בדרישות. אם אני עכשיו אפנה אליו עם כל מיני שאלות, יכול להיות שאני אקבל תשובות שאני לא אוהב אותן. טוב, תראו, זה כבר אני משאיר לכם איך לנהל, אפשר לעטוף את זה בכל מיני שאלות במעטפות ובמעטפת כזאת או אחרת, אבל כאילו איך להציג את זה אליו, אבל בסדר, זה כבר עניין של... אני רוצה רגע... אני פשוט לא יודע את התשובה, אז אני תמיד מנסה מקרים כאלה, א', לייצר את התשובה האופטימלית מבחינת מה שאני יודע, אבל הרבה פעמים אני אוהב לתקף את זה מול הרגולטור, ואז אני תמיד יכול לבוא ולהגיד, זה גם מידע שקיבלתי מכם. יש לי עוד שאלה. רגע, אני מציע רק שאלה אחרונה, כי זהו, כבר חרגנו לגמרי מהזמן. השאלה האם יש אפשרות להכניס שינויים עכשיו בשלושה דברים. אחד, שגם לממונה על התקינה יהיו מועדים קצובים להשיב, לענות, לתת מענה וכאלו, אולי זה כן קיים בחוק, אני לא קראתי אותו, אז אני לא יודעת. שתיים, אם יש איזשהו התייחסות למועד שבו נמצאה אותה הפרה לצורך העניין, אל מול המועד שבו הוא מגיש את אותו התראה, או את אותו עיצום כספי, או מה שזה לא יהיה, ודבר השלישי זה, אני חושבת שהדרישה הזאת היא לשמור מסמכים 7 שנים, זה מאוד תלוי בקטגוריות של מוצרים מסוימים, יש מוצרים שהגיוני לשמור מסמכים 7 שנים, יש מוצרים שזה לא ריאלי, פשוט לא ריאלי,
לך, אני אשמח שתרכזי לנו את הכל. אני ארכז לך בכל מקרה במייל, למרות ורז ולך, אבל אני רק אומרת את זה, כאילו, יכול להיות שלגיל יש איזה משהו להגיד, אם לא אני ארכז את זה במייל בכל מקרה ויש לך. לא, אין, זה רק, זה כי זה מה שמופיע גם בתוך החוק, אז זה רק לבוא ולנסות לרכך את זה. אפשר בכל זאת עוד שאלה אחרונה, היא מתקשרת אגב למשהו שלילך שאלה? בבקשה, שאלה אחרונה ונסיים. אוקיי. לא, זה בהקשר באמת של הסיפור הזה של האישורים והיבוא, כי באמת יוצא מצב שלפעמים אתה עובד עם יבואנים באופן קבוע, והוא מביא לך איזשהו מוצר, והוא ממשיך להביא לך אותו כל הזמן. עכשיו, יכול להיות, כמו שאומר, הוא עשה איזשהו שינוי, הוא יכול, לפעמים אגב, אפילו הוא לא יודע שבוצע השינוי, שזה בכלל קרה איפשהו בסין, ועשו לו את השינוי הזה. אז, והוא הביא לי את התעודה הזאת, הביא לי את התעודה על המשלוח הראשון, אבל איפשהו במשלוח השני או השלישי קרה משהו. האם אני צריכה על כל משלוח של יבוא לבקש תעודה מחדש? אז אני אגיד לך את עמדתי. אני אגיד את התשובה, לדעתי כן. ואני אסביר לך למה, כי זה מאוד קל. כי הוא בכל משלוח של יבוא קיבל אישור לשחרור על ידי הממונה. הרי הוא הגיש הצהרה בכל שחרור. אז מה הבעיה שהוא יעביר לך את ה... הוא קיבל אישור ממוחשב מהממונה. אז מה הבעיה שהוא יעביר לך בכל משלוח חדש את הדבר הזה? מה הבעיה? אני לא רואה, זה בסך הכל נייר שצריך להעביר אותו באימייל. כן, זה לא בעיה כשאתה מביא שני מוצרים, כשאתה באטרף של כמה דברים במקביל, ואתה עושה עוד המון דברים אחרים, וזה נכנס וזה יוצא, אז המעקב הוא קצת יותר מורכב. תראי, אבל שירלי, בעלות תועלת אני חושב שזה שווה. כי העיצום הוא מאוד גדול, והעלות הרי זה חלק מקבלת המשלוחים, מתהליך הכנסה למלאי, אז צריך להתקן את אנשי הלוגיסטיקה, שזה חלק מהסיפור. גיל, אני שלחתי לך שאלה, אז אני מאוד אשמח אם תתייחס. מי זה? את תמי? נכון. אני קורא, במידה הוא שווקים מוצרים שהמהווים משפחה אחת מאוחדת של כמה מוצרים, וזו דעת בדיקה שיש בידי המשווק, הנה רק על מוצר אחד מתוך המשפחה, שבגדול מהווה אישור למשפחה שלמה, יחד עם זה במידה ותהיה נטילה של מוצר אחר מתוך המשפחה, והוא ימצא כמוצר לא תקין, אם יש למשווק אפשרות להגן על עצמו עם תעודת בדיקה הקיימת בידיו. אתם עומדים חד-חד ערכית עם היבואן. היבואן, אני מדבר כרגע על היבואן, כי אם יצרן זה יותר סבור. במידה ואני היבואן, אותו דבר. אז שנייה, אם אתה יבואן, אז הסייג הזה בכלל לא עוזר לך. תביני, כשהקראתי את זה בשקף, הסייג עוזר רק למשווק שהוא לא יבואן. אם הוא יבואן, אז הוא צריך שכל היבואים שלו יהיו תקינים, עם תעודת בדיקה או אישור עמידה בדרישות הממונה, תלוי באיזה קבוצה את נמצאת, זה בכלל לא רלוונטי. אז זהו, שבקבוצה 2, גם לפני השינויים שהיו ברגולציה לא מזמן, ברגע שהיה אישור לפריט מתוך המשפחה, המשלוח היה מקבל אישור של ממונה על תקינה. אז תראי, אני אעשה את זה קצר, כי זה כבר הולך לענייני היבוא, שזה כבר משהו אחר. שאלת המשפחות היא שאלה מאוד מאוד סבוכה. מאוד סבוכה. איך מקבצים אותם, כמה זה, אני טיפלתי, היה לי כמה תיקי צעצועים, ששם זה היה ממש ממש דרמטי עם המשפחות, האם צבע, תכלת ואדום זה אותה משפחה, לא משפחה, האם צעצוע משולש וצעצוע מרובע זה אותה משפחה או לא משפחה, זה לא פשוט, ואם יש הבנה ברורה מצד הממונה על התקינה, שהאישור הזה תקף לאותה משפחה, לכלל המשפחה, אז את עומדת בסדר, עדיין, אם מצא שזה לא עומד בתקן, אז הוא יכול לבוא ולעשות כל מיני דברים, כולל ריקולים, כולל זה, אבל לפחות יהיה לך טענה, תבוא ותגיד, בדקת אותי. אבל זה משהו שצריך לסגור אותו מראש, ולא תוך, את יודעת, להגיד, נו, עבר אז עבר. אנחנו, אני יודע, בצעצועים, אנחנו ישבנו עם מעבדות הבדיקה, ודיברנו איתם על מה מקבצים לקבוצות, ודאגנו שגם יהיה לנו משהו כתוב. אגב, טוב, חברים, בואו נסיים פה, כי כבר אנחנו מחזיקים גם את האנשים פה כבר הרבה זמן. אם יש, אני כמובן נמרוד, אתה מוזמן להפיץ את המצגת כמובן, אני אעביר לך אותה, אם יש שאלות אז אני אשמח כמובן להשיב לכם ולסייע בכל מה שאפשר. גיל, תודה רבה על הזמן ועל הקדשה ועל ההסברים הנרחבים, ותודה לכולם על ההשתתפות. תודה רבה.
חתימה טובה. להתראות, מה חתימה טובה? תודה רבה. חתימה טובה. באמת, דניאל, תודה רבה. Mm-hmm.